אתם תגידו מתי להתחיל. הנה, עכשיו. עכשיו, אני צריך להסתכל לשם, לא? לא, הרב יסתכל למצלמה, כמו שהרב נוח לו, כן. לא, מה שאתם רוצים. לא, למצלמה. את עומדת בפני משימה גדולה מאוד. איחוד מפלגות הציונות הדתית. גם עד כה לא הייתה שום סיבה שהבית היהודי והאיחוד הלאומי יהיו שתי מפלגות. אין שום הבדל ביניהן. מספיק עם הפירוד הזה. חייבים לאחד ולהרים את דגלה הגדול של הציונות הדתית, שהיא בעצם הלב של מדינת ישראל. אז זה אתגר גדול ומשימה קדושה. ואין לי אלא לברך אותך לכשתבחרי לרשות הבית היהודי. הדבר הראשון שתעשי זה המשימה הגדולה והחשובה הזאת. אז הרבה ברכה והצלחה. והברכה והצלחה הם כלל וכלל לא אישיים, אלא זה ברכה והצלחה לעם ישראל. תודה רבה. שאלה אם הרב יכול להגיד גם איזה משפט, שאני תומך בחגית משה.